האחים שלנו היו תחת הטראומה הזו שלנו. טלטלה. אז זה לא רק ילדי תימן, כאילו, אנחנו לא תימנים, וזה לא קישרתי. לא, אז תדעי לך, אנחנו בגלל זה, בעקבות הרב משולם, אנחנו אומרים פרשת ילדי תימן, המזרח והבלקן. אני מצלם, את יכולה לספר לי. תספרי, אמא, תגידי מה היה. אני הייתי בהיריון בחודש התשיעי. הרגשתי אני צריכה ללדת, היה לי דם. כן. אחרי צהריים בעלי בא, לקח אותי לבית חולים של צפת. היה רופא מנדל, שם שלו. שם שלו מנדל? ורופא לשמן. עשו לי ניתוח, אמרתי, איפה הילד שלי? אוקיי. מה עם הילד שלי? אמרו, היה לך בן, הוא מת. איפה מת שלו, איפה חי שלו? לא נתנו תשובה. ככה, מה זה, הם עשו ככה? עכשיו 61 שנה אני סובלת. למי אבכה וכף אכה ובבכי אמרה. תשמע, היינו כאלה נאיבים, והתרבות שלנו חינכו אותנו ככה, לא להתחצף, לא להרים קול. מי חשב שיהודי יעשה ליהודי רע? היינו מפרץ, עלינו לארץ, לא יודעים שפה, כלום לא יודעים. התחתנו, אחרי 9 חודשים נולד לנו ילד בריא, ילד יפה תואר, עיניים כחולות. היא הלכה לתת לילד חלב? לא. למה? אתם לא נכנסים. למה לא נכנסים? אתם דרך הזכוכית תראו את הילד. אני פעם אחת ראיתי את הילד, והיא ראתה פעם או פעמיים, פעמיים. לי לא היו נותנים להתקרב לחדר יונקים, והמבט הזה של הילד שראיתי אותו פעמיים לא יוצא לי מהעיניים. הייתה אחת שמה שאני זוכרת את זה כמו עכשיו, אחות ג'ינג'ית כזו גדולה, ממדים. כל פעם שהייתי רוצה להתקרב לחדר היונקים או לראות את התינוק שלי, היא הייתה עוצרת אותי, הייתה ממש עם הגוף שלה חוסמת אותי. היו מביאים את כל התינוקות ליניקה. הייתי מתחננת, למה את התינוק שלי את לא מביאה? למה? בואו תספר לי. אספר לך ששנתיים הייתי במחנה עולים בפרס. הגעתי ולא ידעתי בכלל מילה אחת עברית. אשתי לא הרגישה טוב. לקחו אותנו לטבריה. היא ילדה והיא בת. היא ילדה יפה, ילדה שאני משתגע לראות אותה. היא ראשונה, שלא היה לי עוד ילדים, זה הראשון. היא השתחררה אשתי, אז באנו לקחת את הילדה. והתחילו לגמגם. אני מדבר בהם בעברית, כן. כמה פעמים ראית לפני שעשו לך לך? 3 פעמים ביקרת וראית ילדה. והכל היה בסדר. והרגשתי שזה לא מתה, אלא שלקחו אותה. למחרת אמרו הילד חולה, אנחנו לקחנו את הילד ויצו. הם העבירו אותו בגלל צהבת קלה. אני למחרת הלכתי להביא את הילד, שם עומד איזה הר של בן אדם, לא נותנים להיכנס. אני אומר, באתי לראות את הילד שלי, מי אתה? תחכה פה, אני אביא את האחות. בא אחות, אומר, מי אתה? אני אומר, דיין. הילד הזה מת. אני אומר, מה? הילד שלי מת? הוא אומר, כן. אני אומר, אבל ילד, אני רוצה את המת שלו, תביא את המת, אני רוצה את הפתק, את התעודה שלו. לא, אנחנו לא רוצים תעודות. לך מפה, אסור לך להיכנס פה, אין לך מה לעשות. באנו הביתה ואמרו לנו שהוא נפטר, אז אמא שלו אמרה לא. אצלנו זה מסורת, צריך לקחת את החולצה הלבנה שלו, זה כמו תחריך, לעטוף את התינוק ולקבור אותו. ואנחנו צריכים לעשות את זה, כי זה ילד הבכור שלנו. על זה, אתה ואשתך? כן, היא הייתה עצובה, מאז היא הלכה עם בטן מלאה וחזרה בטן ריקה, והיא כל היום הייתה בוכה. כל היום הייתה בוכה. עוד העין שלי שאני מגיע לטבריה, אני כאילו מישהו חונק אותי.
יום אחד אני זוכרת שדיברו על ילדי תימן, אז ראיינו בן אדם שהוא אמר שבשנת 1964 חטפו 11 תינוקות מבית חולים דג'אני. שם נפל לי עוד יותר האסימון, ובאתי, רצתי אליו, אמרתי, דוד, תשמע, התינוק שלנו חי. אני אומרת לך שהוא חי, הוא חי. ואחותי זאת, שהייתה מתנדבת בוולפסון, יום אחד אמרה לי, יש פה ארכיון בבית חולים דג'אני. באמת, אני, כל הכבוד, היא לקחה אותי ונסענו לשם. הפקידה אמרה לי, אני מאוד מצטערת לאכזב אותך. פשוט גנזו את כל התיקים של שנת 64. שתעשו כל המאמץ שיהיה איזה תועלת, שאני אהיה רגוע. אתה יודע, במשך כל השנים האלו, אני לא רגוע. הלוואי שהייתי רואה שזה סוף החיים שלי, הייתי עוד עיניים שלי שאני לראות את הילדה של שמה שלי. אני מבטיח לך שאנחנו נעשה כל מאמץ. בשביל זה אנחנו הקמנו עמותה ומביאים צילומים מה שאפשר אנחנו עושים. כל שנה אני חגגתי לו את היום הולדת שלו, בעיני עצמי, אני לא שיתפתי ילדים. עכשיו אני אומרת, לא ראיתי את החתונה שלו, לא ראיתי את הבר מצווה שלו, לא ראיתי את הילדים שלו. אני לא עזבתי את הכאב הזה, תשמע, זה פצע פתוח, שכל עוד שאני חיה, זה חלק ממני, ואני אלך לעולמי עם הכאב הזה, זה לא יעזור. אל תחשוב שיש לי תקווה, אין לי תקווה. אבל אני רוצה לעשות עם המצפון של עצמי הכל, אבל הכל, כדי למצוא את הילד האבוד שלי. אתה מכיר את הריקודים במעגלים? עובדים מעגלים. עכשיו אנחנו נרקוד לך עובדים מעגלים, כל הזמן. כל החתונה מעגלים. דללה דללה אם יש ילד באמת, בחור, היום הוא צריך להיות בן 52, יגלה את נשמע שהוא חי, נשמע שהוא חי. כן, שטוב לו. אפילו שלא יבוא אלינו, לא אכפת לו. נכון. רוצים לדעת שהוא חי. נכון.